סמי עובייד, עיתונאי עזתי שנמצא כרגע ברפיח עצמה. סמי, בוקר טוב. בוקר טוב, שאל. אז אתה כרגע ברפיח, אנחנו מבינים, נכון? כן, אני נמצא ברפיח. אני עברתי מצפון עזה לרפיח כמעט 7 חודשים, מחכים למלחמה הזאת שתיגמר, אבל אין סוף. היום, אתמול, פשיטה קרקעית על מזרח רפיח, טנקים התחילו להיכנס למזרח רפיח, להתקרב ממעבר רפיח, ובססות באלטריה, בקופות, לא יודעים. המצב המנטרי הוא נאוש. מצב כלכלי לא טוב, אין אוכל, אין בשר, אין כסף, אין עבודה, המון דברים. אתם מקבלים הרבה, אתם מקבלים סמי הרבה מאוד סיוע הומניטרי, גם מישראל, גם מן העולם, להגיד שאין אוכל, אתה יודע, זה קצת לא מחובר למציאות. לא, אני אומר לך שבשר בעוף אין כמעט 15 יום ברפיח. זאת העובדה, וזה אני מרגיש אותו, ואין. אין בשוק, אין, לא מוכרים. גם לחטופים שלנו, גם לחטופים שלנו אין כרגע בשר ועוף ואוכל ותרופות בתוך רפיח. אם לא יהיה לנו אוכל, לא יהיה לחטופים שלכם אוכל, אז אם רעבים כמונו, אז מה נעשה? אנחנו חטופים אצל חמאס, אנחנו אזרחים חטופים, ויש חטופים ישראלים, וזאת החיים. בהחלט. כן, בבקשה. אנחנו, אתה יודע, זה לא החיים, החיים לא צריכים להיות כך, אבל זה מה יש. ממש לא. סמי, אנחנו רואים רק התמונה שלך, שתמונה שאתה צילמת, סליחה, מהשוק ברפיח, נראה שוקק חיים ו... אנשים רבים, אמנם יש תנועה גם של אזרחים, אני רואה כנראה, אבל סך הכל הדוכנים נראים לי בסך הכל עם סחורה. ספר לי באמת על התושבים ברפיח ועל מצב הרוח שלהם בשעה שצהל נכנס. עד כמה באמת יש חששות מהכניסה הזאת, ועד כמה באמת גם הציבור מוכן לומר לחמאס מספיק, סבלנו מספיק, תניחו לנו כבר, תניחו את הנשק, תחזירו את החטופים ותחזירו את עזה לחיים. אם זה תלוי בתושבי רפיח, אלה שנמצאים ברפיח 1.5 מיליון, אמרו לפני לחמאס, די, נו תפסיקי, תחזיר את החטופים, אבל חמאס לא שומעת, לא מדברת, והיא מנהלת מסע ומתן בקטר, ואנחנו חיים ברפיח, סבל אדיר לתושבים, התושבים המסכנים, שרובם חיים באוהלים, אין חשמל, אין מים, אין אינטרנט, אין כסף, אין עבודה, אין אוכל, המון דברים, ומחכים, ולוחצים, אבל על מי ללחוץ? על חמאס שנמצא בקטר, על מי ללחוץ? לא, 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 סמי, סמי, החמאס נמצא בעזה, אני מניח שגם אתה רואה אנשי חמאס מדי פעם, ומכיוון שרוב האוכלוסייה, לפי טענתך וטענת עוד רבים, אינם אנשי חמאס, למה אוכלוסייה שרוצה לחיות ורוצה לשים סוף למלחמה, לא יודעת או להפיל את שלטון חמאס, או להציב בפני שלטון חמאס, עובדה, אנחנו מפסיקים את המלחמה הזאת, אנחנו מפסיקים למות, תחזירו לישראלים את החטופים, ותניחו לכולנו, נמאס לנו למות. למה אתם לא עושים את המהלך הזה מול חמאס? אי אפשר להגיד שהם יושבים רק בקטר, כי אנחנו יודעים שסינואר ועוד מחבלים ורוצחים רבים מסתתרים ברפיח. אני מניח שחלק מהאוכלוסייה האזרחית יודעת איפה מסתתרים גם הרוצחים האלה. למה אתם לא עושים לעצמכם את הטובה ומביאים או מקרבים את הסוף של שלטון חמאס? אם אתה טוען ששלטון חמאס מרעיב אתכם ומתעלל בכם ומונע מכם חיים, למה אתם לא עושים מעשה ומעיפים אותם לעזאזל כבר? אתה לא רואה ואתה לא שומע על מה תושבים אומרים לחמאס, כל הזמן אומרים לחמאס, די, נמאס לנו, חבל, אנחנו 7 חודשים במצב, אנחנו חיים בג'והנם, וחמאס יודעת את זה, אבל חמאס לא מסתכלת על תושבי עזה, וחמאס לא מסתכלת על אלי שסובלים סבל אדיר ברפיח, והיא ממשיכה בשטיות שלה וממשיכה ב-7 באוקטובר השחור, ואנחנו בדילמה, מה יוכלים? אנחנו התושבים המסכנים שרעבים, אין להם אוכל ואין להם עבודה. טוב, הדיבור הזה על התושבים המסכנים, תשמע, יש גבול. להגיד שאתם התושבים המסכנים, אחרי מה שעשיתם כאן, וקריאות השמחה שהיו גם ברפיח, כשהיה טבח באזרחי ישראל, והעובדה שאין אף אחד מהצד שלכם שניסה לסייע לחטופים, או לפחות להעביר מידע לישראל כדי להוציא תינוקות מתוך רצועת עזה, אז להציג את עצמכם בתור הצד המסכן, אתה יודע, זה פשוט טירוף הדעת, זה טרלול מוחלט, אני מצטערת. השיח הזה הוא פשוט לא לעניין.
באמת. אם ישראל, כל הטכנולוגיה שלה לא יכולה למצוא איפה החטופים, אנחנו האזרחים הפשוטים שחיים. כן, כי אתם ראיתם אותם כשהם נכנסו. אנחנו רואים את הסרטון של שירי ביבס, שנכנסת יחד עם הבנים, עם הילדים שלה, מכוסה בשמיכה לאור יום, ולא היה אף חסיד אומות העולם אחד מתוך הרצועה שדאג להעביר את המידע הזה, לעדכן את צה"ל או לנסות לסייע לה. אז כן, גם אתם ראיתם ושתקתם ושמחתם, ואתמול ראינו גם את הפגנות השמחה כשחמאס הציג את העסקה החדשה, שזאת עסקה שהיא קנייה מוחלטת למדינת ישראל, שאולי תגרום לטבח נוסף. אז השקר שלכם שאתם מעדידים אותו ברחב העולם פשוט לא יחזיק פה. אנחנו מצטערים, אנחנו יודעים מה האמת. והאמת היא שהצדק והאמת הם בצד שלנו, והשקר הוא הנחלה שלכם, באופן חד משמעי. תשמעי, אנחנו בין הפטיש והסנדן של חמאס בישראל, התושבים המסכנים, המומללים, הנואשים, שהם בסבל אדיר, ומה הם יעשו? זאת חמאס, חמאס היא כלי נשק, חמאס היא ארגון טרור, ואנחנו בסבל בגלל זה, בגלל 7 באוקטובר, בגלל שבת השחורה, אז מה יוכלים התושבים המסכנים לעשות? סמי, אני רק אזכיר לך, אני תרף רוצה גם שדוקטור קידר וגיל בלין ידברו איתך, אני רק אזכיר לך, אבל עובדה היסטורית שאתה בוודאי זוכר, כאשר ישראל יצאה מעזה, מי שהיה בשלטון היה הפתח. שנה אחרי זה החמאס גירש את הפתח, זרק מהבניינים אנשים והרצח אנשים. זאת אומרת שאתם הוכחתם בעזה שאם אתם רוצים להחליף שלטון, אתם יודעים להחליף שלטון. אז כנראה שלא רוצים להחליף את שלטון חמאס. יש בכל זאת 2 מיליון תושבים בעזה, וגם אם רק 100,000 מהם הם חמאס, אז יש 1,900,000, שאם אתה אומר שהם מסכנים וחלשים וכאלה... וכאלה עצובים, למה אתם לא קמים ומעיפים לעזאזל את הארגון הזה שמקצר את חייכם, שמביא להרס של הערים שלכם, שמביא למוות לטענתך של חפים מפשע, למה אתם לא מעיפים לעזאזל את החמאס? כנראה שאתם אולי רוצים את החמאס. אנחנו יודעים שממשלת ישראל וכל צהל לא יכולים לגמר חמאס, וחמאס ילך, אבל כל התושבים עכשיו נחכים סוף למלחמה אחרי הזה, שיגידו לחמאס, תלכי, אנחנו לא רוצים, לא רוצים אתכם בשלטון. יש לכם דרך מאוד קלה לעשות את זה, פשוט תחזירו לנו את החטופים הביתה. תדאגו שחמאס יחזיר החטופים לישראל, ואז תוכלו להגיע לסיום המלחמה, אבל אתם לא עושים את זה כבר 7 חודשים, אז כנראה שאתם לא באמת רוצים שתיגמר המלחמה, למרות מה שאתם מהדדים בכל רחבי העולם. אתם רוצים את החטופים שלכם, אנחנו רוצים שלא חמאס תשלוט בנו. אז יש אינטרס אחד, אבל קודם כל תעשו עסקה איתם ותגמרו את החטופים שלכם, אנחנו לא נותן להם שימשיכו בשלטון. 100%. כל התושבים. סמי. 100% מהתושבים לא רוצים אותם ששוטו בנו. אז אם אתם עשיתם מסינואר נסיך עלינו, אנחנו לא רוצים אותו ולא רוצים חמאס, ואנחנו סובבים סבל אדיר בגלל כן. שחמאס בשלטון, וחמאס עשתה לנו שחור ואיש. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אני רוצה להגיד בוקר טוב לגיל ביילין, ממפלגת העבודה, שרוצה גם כן לשאול אותך שאלה. גיל, בבקשה. סמי גם. כן. סמי, אני שומע את הדברים שלך, ואני באמת רוצה לשאול אותך, מה הפתרון מבחינתך? מדינה פלסטינית, זה בסוף מה שיפתור את הבעיה? כי מה שאני שומע ממך, זה בסופו של דבר שהפלסטינים לא רוצים מדינה, שמדינה פלסטינית תגרום להמשך שלטון כזה או אחר, שימשיך לעשות רע גם לכם וגם לנו, ובעצם מה שאני שומע בתוך הדברים שלך, סמי, זה שגם הפלסטינים וגם הימין בישראל לא רוצים מדינה פלסטינית. זאת אומרת, בעצם האינטרס הוא שתהיה פה מדינה אחת של כולם, של היהודים, של הפלסטינים, שאנחנו נשלוט, ויכול להיות שזה בעצם האינטרס שלך, כי אתה אומר, אם החמאס או אם הרשות הפלסטינית רע לנו. לדעתי יש פתרון אחד, שאנחנו נחיה עם היהודים במדינה הזאת, שישראל תספח את עזה לישראל. בבקשה, זה הפתרון שלהם. אין פתרון יותר טוב מזה. בוא,
אני אומר לביבי נתניהו, אתה רוצה ניצחון? ניצחון תספח את עזה לישראל. כאילו אם תעבור מחר חמאס. זה באמת. חבר'ה. שיא השיאים, לא, רמת הטרלול שיש כאן. זה ברור, זה הפתרון של הימין. ולכן מה שאני כל הזמן אומר זה שצריך הפרדה כדי שנהיה רוב יהודי. אבל לי יש את האינטרס שלי, אני רוצה שאנחנו נהיה רוב יהודי במדינה שלנו. אבל אחי אהוב, הם לא רוצים, אין לי מלדבר. אתה שומע מסמי. מסמי עוד אדם רוצה. אף אחד בשביל להיות רוב יהודי, להפך. אני לא צריך את הצד. עכשיו פתרון היחיד, בינינו ובמכין, במדינה אחת. נחיה במדינה אחת עם היהודים. למה? בואו אני אגיד לך משהו. לא הבנתי, מדינה אחת שקוראים לה פלסטין? סמי, לא הבנתי, מדינה שקוראים לה פלסטין או מדינה שקוראים לה ישראל? רק תעזור לי להבין. ישראל, פלסטין, מדינת אלוהים, מדינת... לא, סמי, יש מדינה, קוראים לה ישראל. יש מדינה, קוראים לה ישראל. רגע, אתה מכיר במדינת ישראל? אנחנו לא נתנגיע לשם. לא, לא, השם הוא קריטי, השם הוא קריטי. אבל הוא אומר, הוא לא התווכח, זאת אומרת, זה בסדר, לא ישראל. אין ביטרון אחר, ואני אומר לביטרון נתניהו. סמי, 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 רק בוא נחדד. סמי, בוא נחדד. אבל מדינת ישראל מקובלת אליך? כלומר, ההמנון, התקווה, זה משהו שאתה יכול לקבל עליך שם ברצועת עזה? עם כל הדברים האלה, עם כל הדברים האלה, אנחנו למדנו במשך 17 שנה שחמאס שנתה עלינו, שאין מנוס רק עם מדינה אחת. נחיה ביחד עם היהודים. מדינת ישראל? מדינת ישראל, תענה לשאלה. מדינת ישראל? הוא אמר כן, מדינת ישראל. אני לא שמעתי אותו אומר את זה. הוא אמר כן, תספחו, הוא אמר. כן, הנה, כן. דוקטור קידר. כל מה שרוצה זה שנספח את פלסטין. דוקטור קידר. רק שכל אזרחי עזה ירצו לטבוח את היהודים במדינה. דוקטור קידר, רגע. חברים, דוקטור קידר. אנחנו נח אתה יכול גם בערבית שוחח איתו אם אתה רוצה, כן. אהלן וסהלן, סבח אל-חיר. אהלן, סבח אל-חיר. כיפאק. אלחמדוללה. תשמע, יש לי לך שתי שאלות. דבר ראשון, יש הצעה לחלק את הרצועה לחמישה חלקים, מחוזות, שבטלאיה בצפון, העיר עזה, דיר אל-בלח, חאן יונס ורפיח, שכל אזור ישלוט על עצמו באמצעות החמולות המקומיות, העשאיר המקומיים. מה אתה אומר על האפשרות הזאת? זאת טעות גדולה. תשמע, עזה זה מקום טוב, קל לנהל אותו, צריך שני דברים. משטרה חזקה וכסף ביטוח לאומי לתושבים. ככה, אני יצאתי לפני המלחמה, שבממשלת ישראל תתן 100 מיליון דולר, ל-250 אלף משפחות, כל משפחה 400 דולר, ככה תשלוט בעזה. אני, אם אני, يعني هشولت ومعني هنهجاها من شلات من شريت عزة من هيلة عزة إزراحية زي كال كال مهود بني رأيت إخ حماس من هيلة أبال هيتالو كحت كل أكسفين جلو تشابين ملعون وتلة تشابين كسب كال لنا هيلة عزة بكال أصوت من عزة مكوم كموش بايت أبال استريخ لعبود على زي بسيخل ببحكمة من شلة إسرائيل بني ما شو رأيتي شكل هيلة بكابنت بكل إسرائيلين لو يدعين ما زي עזה ומה קורה בעזה, לספח את עזה, לחלק את עזה לגזרות, לעשות משפחות לכל מיני. קל לנהל את עזה ותהיה ממשלה טכנוקרט, דמוקרטית, תעשה הכל לתושבים, לדאוג לתושבים. גם בתוכלות. שאלה שנייה, מה חושבים בעזה על המצרים ועל ההתנהגות שלהם, שלא נותנים לברוח לסיני? מה חושבים על הסעודים? מה חושבים על האמירויות, ירדן? מה, איך מסתכלים על העולם הערבי היום? תשמע, התושבים ברפיח בעזה ידעו שהם לבד מול ישראל, וידעו כולם, התנתקו ממנהם סעודים, מצרים, ירדנים, כולם. הם יודעים שאין פתרון אחר רק לחיות עם היהודים במדינה אחת. וזו הפתרון. וכל פתרון אחר הוא שקר, ועוד ימים מחכים למלחמה הבא ולביצוס הבא ולערג הבא. הקיצר, סמי, אתה אומר, אנחנו צריכים שהנוח'בה יהיו אזרחים ישראלים, ושכל האנסים והרוצחים והחמאסניקים ויחיא סנוואר יקבל אזרחות ישראלית ונספח את עזה לישראל, נכון? הבנתי אותך נכון? זה הפתרון. תשמע, איך תפסיק את המלחמה? תפסיק את המלחמה? יש פתרון מאוד פשוט, שים לב. אתה הורג את כל החמאסניקים, מעיף אותם קיבינימט, ואז אתה שם שלטון אזרחי שרוצה לחיות.
אנשים שרוצים לחיות. הרי הייתה התנתקות, אריק שרון יצא מעזה, פינה את כל ההתנחלויות, פינה בתי כנסת, פינה בתי קברות, הוציא יהודים, הוציא את כל האנשים, לא הפריע לכם אדם אחד לחיות, מה עשו? אחרי שנה עלה חמאס, שחט את הפתח, הפכתם שם את המקום הזה למפלצת טרור. אם אתם רוצים לחיות בכבוד, בבריאות, להתפרנס, ישראל לא רוצה להפריע לכם, עד רבה. לא, לא, תעיפו את החמאס. הם גם פספסו את הרכבת, עם כל החמאס. היו להם שנים. תעיפו אותם קיבינימט ותחזור. אתה יודע מה, סמי? אתה יודע מה, סמי? אנחנו נחזור לגור יחד איתכם. אתה רוצה לגור ביחד? אנחנו נבוא ונכבוש את עזה מחדש, ונקים שם יישובים, ואז נראה אם אתה כל כך רוצה שנגור ביחד, כמו שאתה מדבר כאן, כן? כי זה מה שהולך לקרות. אחרי מה שאתם עשיתם לנו בשבעה באוקטובר, אנחנו כבר לא נהיה ילד הקפות שלכם, עם כל הכבוד. חבר'ה, אני רק חבל, לגבי הרעב, חבל. רגע, תנו לו לשמוע מילה. לא מישהו אחר. תתנו לי לדבר. בבקשה. אתם תנהלו את החיים שלנו, תסבחו את עזה לישראל, תתנו לנו תעודת זאת כחולה. כן, כן, בטח. ברור, ברור, כמו שאמרת. לא סתם הוא רוצה תעודת זאת כחולה, הוא מבין עד כמה זה משמעותי. אוקיי. בסדר. ואני אומר לך, זה לא אני. זה כל התושבים שנמצאים ברפיח, המיליון וחצי אומרים. אז סמי... הוכחתם, הוכחתם טוב מאוד, אורך היסטוריה, כמה שאתם חפצי שלום וסגסוג כלכלי, ראינו את זה. נתניהו וזה הגרוע והגרוע. טוב, סמי, סמי. אם חמאס תחזור, נתנות בעזה עוד פעם, יש מלחמה, יש עוד סיבוב, עוד חודש. חבר'ה, סמי, סמי, תודה, תודה רבה לך. אני רק, אתה יכול להעביר את המסר לחברים בעזה, לא תהיו אזרחים ישראלים. אתה יכול להעביר מסר רשמי ממדינת ישראל, לא תהיו אזרחים ישראלים. הפתרון הוא חיסול החמאס. נחסל את כל החמאסניקים עד האחרון שבהם, ואתם תמצאו אנשים שרוצים לחיות, ואיתם נדבר. אם אין עם מי לדבר, נהרוג את חמאס, אין מה לעשות. אוקיי. בשלטון עזה אנחנו. תתנו לנו לחיות, תקבלו שקט. אתם לא נותנים לנו לחיות, אתם צריכים לנו. תשמע, תחיו, סמי, בבקשה, תחיו. תחיו, מי מפריע לכם לחיות? הסי התמים שלך לא עובד עלינו. בסדר, סמי, אנחנו לא קורא. תודה רבה, סמי. שישלוט בנו. סמי, תודה רבה לך. סמי, תודה רבה שהתראיינת, זה לא מובן מאליו, על זה אני באמת אומר לך תודה רבה, ושיהיה לך יום טוב. זה גם לא מובן מאליו. או שלא, לא שביום כזה... יום טוב. ושמור על עצמך. שמור על עצמך, באמת.